אנחנו בכל ההפגנות, היה לנו, המפה שלנו אמר, אתם רק אמצעים לפיזור הפגנות, אף אחד לא מכניס מחסנית עם חי, אם אין עליו איום של חיים ברור. בסדר, זה לא חל עליו. הוא גדל באינטיפאדה הראשונה, התחנך, היה הולך ברחובות, סיפורים שלו, כן? היה הולך ברחובות, המפקד שלו היה מצביע לחלון, ואז היה תחרות בין החיילים, מי יוריד את החלון הכי מהר בנשק חי. אז הוא בפיזור הפגנות שלנו, בשירות שלי, היה מסתובב עם נשק חי, וזה באמת היה מאוד אפקטיבי. כי אנחנו עם פיזור הפגנות, הילדים הקטנים על למעלה של בית ספר, היו מנסים לזרוק אבנים עלינו, למטה על הכביש, אנחנו עם פיזור הפגנות, יכול לעצבן אותם, אבל גם ילד בן 7 יודע שעתיים, האמצעים האלה לא תגיע אליו, ואם הוא לא יודע, אז אחרי שבוע איתנו הוא כבר למוד ניסיון. המפה היה יורה חי, הוא לא היה פוגע, הוא היה קלעי ממש טוב, אבל הוא היה יורה חי על ילדים קטנים, הוא היה פוגע חצי מטר מהם, שבשביל חירניק רציני זה עולם ומלואו, אבל הוא היה יורה חי על ילדים קטנים.